אנחנו עכשיו עושים איזשהו סוויץ' חד כדי לדבר על פלטפורמה דיגיטלית שנקראת דיסקורד, שאומנם היא לא מגיעה מעולמות של למידה או חינוך, אבל האפליקטיביות שלה בעולמות האלה בעלת פוטנציאל רב מאוד. אז רגע לפני שאני ככה, אני רוצה ככה לחוש את החדר, כתבו לי בצ'אט, האם אתם מכירים את אפליקציה דיסקורד? שמעתם עליה? אתם יודעים מה זה? התנסיתם, הילדים? האם זה שם ששמעתם? מספיק לדעת אם זה שם ששמעתם או שאתם בכלל אין לכם מושג. בואו נראה, אז בואו נראה מה המצב שאנחנו אומרים. אז לא קצת, אז זה אב אומרת שלא, שימון אומר שקצת, אורית אומרת, הבת שלי משתמשת, ואני יודע שזה קשור למשחקי מחשב, שמעתי, לא מכירה, לא מכירה, לא שמעתי. מעולה. אז אנחנו ככה במקום טוב, טוב. כמו שיש לי חבר של תומר, בשם תומר בארץ, שאומר שכל תהליך למידה מתחיל בשלושה מילים פשוטות, אני לא יודע. אז בואו נתחיל, ואני לא יודע, ומה זה דיסקורד? בקצרה, דיסקורד זה וואטסאפ ב-3D. תכף אני אראה לכם את הכל במה שנקרא בלייב, ואני אחזור על הדברים שלי כמה פעמים בצורה ספירלית, אבל לפני הכל איזשהו הסבר כליל. דיסקורד היא וואטסאפ בתלת מימד. מה הכוונה? הכוונה היא שדיסקורד משלבת בתוכה את אפשרויות של אפליקציית מסרים, אבל היא מאפשרת בתוכה גם אפשרויות הרבה יותר גדולות מכך. נתחיל בהתחלה. ההתחלה כמובן מתחילה בצורך, בכאב, והכאב היה של גיימרים שרוצים לשחק ביחד במחשב, אבל אין להם איך לתקשר בצורה קולית. כיום זה די מובן מאליו בהרבה מאוד משחקים שיש אפשרות לחיבור קולי דרך המשחק, לפני עשור זה לא היה מצב. ולצורך כך הוקמה, בעצם הוקמה רשת דיסקורד. היא באופן טכני מאוד דומה לסלק, אם שמעתם עליה, ואתם מכירים את סלק, אז כנראה שאתם מבינים גם איך דיסקורד פועלת, אוקיי? ההבדל העיקרי הוא שדיסקורד היא פתוחה, ותכף אני אסביר מה זה אומר, סלק זה מערכת סגורה שאתה לא יכול להטמיע בדברים חיצוניים, ומתוך כך נוצר הצורך לייצר חיבור קולי, אוקיי? זאת אומרת, חיבור קולי בין אנשים. אז אנחנו מדברים על אפליקציה תקשורת שהפונקציה הראשונית שלה לא נועדה לאיזושהי מרחב תקשורת טקסטואלי, לא נועדה למרחב תקשורת אסינכרוני, אלא מרחב תקשורת סינכרוני קולי, כדי לתת לאנשים אפשרות לשחק ביחד בקבוצה. ומשם זה התפתח הלאה והלאה, עד שכיום מה שנקרא דיסקורד היא כבר ממש ממש לא רק של גיימרים. אז ב-25 דקות הקרובות, מה שאני מבקש לעשות, זה קודם כל להסביר לכם מה זה דיסקורד, להראות לכם את הפלטפורמה, איך היא עובדת, בסדר? להראות כיצד ניתן לשמש, כיצד ניתן בכמה שטיקים קטנים לייצר ממנה איזשהו סוג של LMS רזה, אוקיי? כמערכת למידה. ולאחר מכן אני רוצה לתת איזושהי דוגמה לקהילת למידה עולמית שעושה שימוש בדיסקורד כמרחב למידה משותף. בסדר? אז לפני שאני אתחיל, אני רק אגיד בכל שלב, תפתחו את המיקרופון, תשאלו שאלות, הכל בסדר. מי פה מכיר את הזה של המכה של הספייס? אתם מכירים את זה? אז בואו, מי שלא יודע, המכה הארוך במקלדת, הרווח, אנחנו במקלדת, כשאתם במיוט ואתם לוחצים עליו, זה מה שנקרא push to talk, זאת אומרת שבכל אתם לוחצים על הספייס, אתם יכולים לדבר. בואו נעשה שני ניסיון, פתחו את הספייס, אני רוצה לשמוע קצת רעש, לראות שהכל עובד, תעשו ספייס. Oh my gosh, זה עובד! למדנו משהו, בדרך כלל אני עושה את זה עם תלמידים שלי, והם מאוד מתלהבים מזה שיש רעש מובנה בשיעור. זה רגע של, בתחילת השיעור, להוציא לחץ גם, אז גם לעובדה שראיתי ככה, אורית נהנתה מזה, אז נראה לי שגם לקהל מבוגרים זה יכול לעבוד. אורית, עשית לי את היום החיוך הזה בחיי. אני רוצה, אז לפני הכל, את תרגישו חופשי, בזמן שאני מסביר, להוריד את האפליקציה דיסקורד למחשב הנייד, למחשב, נותן את זה בצ'אט, למחשב או למכשיר, לפלאפון או למכשיר שלכם, ואתם יכולים לעקוב אחריי תוך כדי, כי מה שאני רוצה לעשות זה במקום לעבוד מול מצגת סטטית, שתראה לכם צילומי מסך של האפליקציה, פשוט לעבוד מול האפליקציה ולראות לכם איך פקודות עובדות לצורך העניין. בואו נתחיל רגע באתר הבית של דיסקורד ולהסביר, כדי להסביר עליה טיפ טיפה יותר, אוקיי? דיסקורד
מוגדרת כ... סליחה, אני באתר תמיכה, לא באתר של הזה. דיסקוד מורכבת, מוגדרת כמרחב בהזמנה בלבד. מה הכוונה במרחב בהזמנה בלבד? אתם יכולים להבין מה הכוונה? האם וואטסאפ הוא מרחב בהזמנה בלבד? אז create invite only place where you belong. אחד הדגשים שאני גם אשים אליו, שאני גם אחזור אליהם מתוחר יותר, הוא נושא הזה של הבטחת מידע ופרטיות. בניגוד לקבוצות וואטסאפ, שבה כל אחד יכול לצרף אותך לקבוצת וואטסאפ, לגישה של שרת דיסקורד לקבוצה, תכף נפרק את הטרמינולוגיה, אפשר לגשת רק אם מישהו הזמין אותך. אבל אתה יכול למנוע את זה בהגדרות בוואטסאפ. כן, זה אבל את רצית להגיד משהו? אתה יכול למנוע את זה בהגדרות. אני לא שומע אותך. זה כאילו המיקרופון שלך לא עובד. ניסיתי עם המכה. זה רק אני לא שומע אותה? רגע, לא, ניסיתי עם המכה הארוך, אבל זה לא עבד לי משום. אני שומע אותה, גלעד. אותי אתה שומע? אני שומע את זה. אני שומע, ישי. אז... הנה, עכשיו אני שומע אותה. אוקיי. זה מוזר, סליחה. שמעתי את ישי ולא אותך. אני ניסיתי את התרגיל שלך עם המכה הארוך, אבל זה לא בדיוק עבד. זה עבד, הבעיה הייתה אצלי. רציתי רק להגיד, אם אתם לא יודעים, שבוואטסאפ אפשר למנוע את זה. שיצרפו אותך לכל מיני קבוצות. אז זה נקודה חשובה מאוד, וזה העדכון שלא ידעתי. פשוט להיכנס להגדרות ולהגיד ש... לקבל אישור כדי להכניס אותך לקבוצה. לא אוטומטית. נכון. נכון, נכון. לא ידעתי את זה. זהבה, תודה רבה על העדכון הזה. זה משמעותי מאוד. לקבוצת, אז כאמור, אז לקבוצת דיסקורד אי אפשר לצרף אותך. אוקיי? אתה יכול, אתה גם לא יכול, אם אני עכשיו פותח מרחב בדיסקורד, זה אבל לך אין גישה, אלא אם כן שלחתי לך הזמנה. אין לך גישה חיצונית. על ההזמנות גם יש אפשרות לשלוט. כלומר, אני יכול להחליט מי יכול, מי רשאי לחלק הזמנות, ואני גם יכול לדעת מי נכנס דרך איזה הזמנה. אוקיי? אז גם ברמה הזאת אני יכול לדעת, לנהל מעקב אחרי מי אני מביא אליי, ומאיפה הם מגיעים. בהקשר הזה. בואו, אבל לפני שאנחנו נכנסים לנושא של הבטחת מידע, בואו נסתכל שנייה על דיסקורד ונבין מה זה. רגע, אוקיי? אז ככה נראית האפליקציית דיסקורד. אפליקציית, ואנחנו תכף נפרק אותה לכמה חלקים. ההבדל העיקרי, יש כמה הבדלים בעצם, בין לבין אפליקציות אחרות. בראש ובראשונה, זה העובדה שהיא מאפשרת את כל מגוון סוגי השיח. זאת אומרת, שאפשר לנהל גם שיחות קוליות, גם חדרים קוליים, נבחין את ההבדל, גם טקסטואלי, גם וידאו, גם לשתף מסך, כל האפשרויות שאתם מכירים, כל האפליקציות האחרות, זמינים לכם כאן. למשל בזום, אם אני עכשיו משתף מסך, אישי לא יכול לשתף מסך, הוא ידרוס אותי. כאן, בדיסקורד מפגש וידאו, כל אחד יכול לשתף מסך, באופן נפרד. אם אנחנו עובדים על, כשאתה עובד על משהו טכני למשל, אז כל מורה יכול לשתף, ואז כל אחד יכול לעזור לשני, כי כולם משתפים את המסך שלהם. ואז באמת אפשר לעבוד ביחד. השוני הנוסף הוא שזו אפליקציה שהיא גם רשת חברתית. כפי שאתם רואים כאן, יש לי פה כאן רשימה של חברים, אוקיי? זאת אומרת שבנוסף לאפשרויות האלה של קהילות, יש גם אפשרות של יצירת מעגל חברים, וגם כאן כמובן הכל בהתאם להרשאות ולאישורים. בואו נסתכל שנייה רגע, אז קודם כל, על המבנה של מה שאנחנו רואים. אחד הדברים שמשמעותים לי לפחות, כשאני מול קהל מבוגרים, זה הרגע הזה שאנחנו עוצרים לשנייה ומסתכלים על המסך. אוקיי? אחד היתרונות של עולמות הגיימינג בעולמות החינוך ולמידה, הוא נושא הנגשה. הנגשה לא במובן של accessibility, בעלי מוגבלויות, אלא במובן של מעברת מידע. בעולם הגיימינג, הכל צריך להיות ברור. אנחנו לא בעולם של למידה, אז אם אני מכניס אותי לתוך משחק, אתה צריך ללמד אותי איך לשחק בצורה שגם יהיה לי כיפית. אם אתה עכשיו בונה אפליקציה שמיועדת לגיימרים, היא צריכה להיות מובחנת. ההבחנות האלה לפעמים דקות, אבל היא מבוססת על אותה אוריינות של קהל יעד, שכבר קולט דברים כאלה מבלי לשים לב. אז למשל, החלוקה, קודם כל, מתיאורים של כאן חלוקה של בוקסות. כל בוקסה מסומנת בצבע קצת שונה. בסדר? וחשוב להסתכל על זה ככה, כי יש כאן חלקים שונים למסך. גלעד, אתה עדיין משתף את הבראוזר. באמת? נראה לי שאולי פספסנו משהו, נכון? זהו, אני כל הזמן חושב על זה, רגע. רגע. מה אנחנו אמורים לראות כאן? אנחנו... אוקיי. עכשיו,
עכשיו it makes sense, כן. בואו נתחיל את זה ככה, אם אתם קולטים, אם אתם קולטים שאני בשיתוף הנכון, וזה נכון, תגידו מיד, כאילו, כי הייתי, אני רצתי עכשיו על דיסקורד. אין בעיה. בסדר? יאללה, אז תודה רבה. רק מראה כמה אנחנו סומכים עליך, היה לנו ברור שאנחנו במקום הנכון, עד שאמרנו, רגע, אולי בעצם לא. קבוצת וואטסאפ אתם מכירים, נכון? כן. אוקיי? אז בואו נשווה את בואו נקח השוואה של קבוצת וואטסאפ או קבוצת טלגרם לקהילת דיסקורד. בסדר? לפני שאני אכנס לזה, אני רוצה להיכנס לעוד כמה דברים. קודם כל, כסף. לפני הכל, חשוב. ברור. השימוש בדיסקורד הוא חינמי וללא פרסומות. ever. אוקיי? המודל הכלכלי של דיסקורד בנוי על מה שנקרא נייטרו. נייטרו זה אומר שאתה משלם איזה $5 לחודש, ועד יש לך אפשרות או לחזק את השרת, או לחזק את השרת שלך. זה אומר שעכשיו במקום ב-720 אתה יכול לשדר ב-HD, או להגדיל את כמות, או להגדיל את רוחב הפס בעצם. ככה שבשרתים של כלב, ותכף אנחנו נראה, יכולים להכיל מאות אלפי אנשים. אז בגדלים שאנחנו מתעסקים בהם, גם אם מדובר במאות אנשים, זה עדיין לא מקום שצריך לשלם עוד $5 לחודש לרוחב פס, ואם רוצים זה $5, אז כאילו זה גם לא כזה נורא. אז זה בגדול המודל הכלכלי של נייטרו, ולכן חשוב מאוד להדגיש את זה כבר, של דיסקורד, שחשוב מאוד להדגיש שאין פרסומות, אין שום פרסומות, אין שום דרישת תשלום, הכל הוא בחינם. אם אתם רוצים להוסיף דברים, אם אתם רוצים אמוג'ים, אנימטיביים, אז תשלמו על זה פשוט, זה הכל. בואו נסתכל אבל בהשוואה לקבוצת וואטסאפ. יש לנו קבוצת וואטסאפ, יש לנו דף אחד, דף אחד של שיח, נכון? זאת אומרת, יש לנו גלעד, אתה מתכוון לשתף עכשיו? זהו, כן, עכשיו? כן, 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 כן. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים את הדיסקורד שלך, כן. כן, כן, אוקיי, תודה. קודם ראינו אותך רק מדבר, אוקיי. אז כשאנחנו מסתכלים על קבוצת וואטסאפ, אנחנו בדרך כלל מקבלים מסך אחד מול העיניים. אוקיי? יש לנו ערוץ טקסטואלי אחד. בדיסקורד יש לנו בחירה של כמה ערוצים טקסטואליים שאנחנו רוצים. אוקיי? וכל ערוץ טקסט יכול להיות מחולק לנושאים אחרים. בנוסף לערוצי טקסט, יש לי גם אפשרות לחדרים קוליים. חדר קולי זה אומר שזה פה משרד, אני מצטרף אליו, זה לא שיחת טלפון. אני יכול להתקשר עכשיו דרך לעשות שיחת דיסקורד, כמו שאני עושה שיחת וואטסאפ. חדר קולי זה מליאה. אוקיי, זה חדר שבו אפשר להיפגש בקול או לשתף מסך, ולמשל לעבוד בקבוצות או מליאה, אפשר להגביל כמות חדרים. אם אני אצטרף לחדר, אני אוכל לשתף את המסך שלי, אני אוכל לשתף וידאו שלי, כל אחד יוכל, אוקיי? כאן נתק, וכך למעשה אני אוכל לעבוד בכמה ערוצים טקסטואליים. עכשיו בואו נסתכל שלי על החלוקה של המסך, נחזור מההתחלה ונסתכל על החלוקה של המסך. להתחיל מצד שמאל לצד ימין. אז בצד שמאל אתם רואים שיש לנו כאן רשימה של תיקיות, וזה בעצם השרתים. כל אחד מהם הוא שרת אחר. אז למשל בשרת הזה שאנחנו נחזור אליו, אתם יכולים לראות שעכשיו מחוברים 34,425 אנשים, שזה כמות גדולה מאוד של אנשים. כל אחד מהם הוא בעצם שרת בפני עצמו. שרת, תקבילו את זה לקבוצת וואטסאפ בהקשר הזה, רק שכאמור, יש לנו הרבה יותר אפשרויות. אז מצד שמאל יש לנו כאן את רשימת השרתים, כאשר כאן יש לי גם אפשרות להוסיף שרת, או להצטרף לשרת. שימו לב, שאם אני רוצה לבנות שרת לצרכי למידה, אתם רואים את החלון הלבן הזה? שקפץ? כן. אז לפי שאתם רואים, אם אתם רוצים לבנות שרת לצרכי למידה, יש לכם אפשרות לטמפלטים. לתבניות מוכנות מראש, ככה שאין צורך שבאמת עכשיו תשבו ותכתבו ערוץ ערוץ. בסדר? אז זה, וזה, יש לנו פה את הצד שמאל של ארגז הכלים, של השרתים. נעבור לבוקסה הזאת. זאת, הריבוע הזה זה ריבוע השרת. כפי שאתם רואים, הוא קיים, בכל שרת הוא קיים בפורמט אחר. המגירה כאן. אוקיי, בכל שרת יש לנו אפשרויות אחרות, וכאן בעצם מתואר רשימת הערוצים שלנו. רשימת הערוצים שלנו, הכוונה היא רשימת ערוצי השיח, ערוצי הטקסט וערוצים הקולים, שבהם אנחנו מנהלים את השיח בהתאם למשהו, בהתאם למה שהחלטנו. שנייה, עשה לי סטופ שר בטעות, סליחה. אז כפי שאתם רואים, אנחנו נחלק את ערוצי השיח, היופי בדיסקורד, הוא שאנחנו מאפיינים את סביבת הלמידה של עצמנו.
אני כאן החלטתי להפיין אותה בצורה שמתאימה לי, זאת אומרת, בהקשר של, יש פה פינת מידע, יש פה מידע, פינה פרסומית, אוקיי? יש פה פינה כללית, ויש פה גם אזור שנגיע אליו עוד מעט, שמדבר על, קצת, נותן דוגמה לאיך אפשר להשתמש בדיסקות למשאבי למידה. כשאנחנו מסתכלים על שרת כמו של אנריל, אנריל זה מנוע פיתוח תת-מימד של מורים, אז אתם רואים שהוא חולק להרבה מאוד, זה הרבה מאוד, ולפעמים זה גם יוצא בלגן. אוקיי? זה מה שיותר, אני חושב שמסתכלים על זה, זה קצת בלגן. To keep it simple. אז יש לנו פה ערוצים, ערוץ שיח, ערוץ באנגלית, שיתוף, וערוץ שמיועד אך ורק לפקודות של בוטים שנגיע לאחר מכן. בעמוד המרכזי כמובן ערוץ הצ'אט, אנחנו מכירים את זה, אתם מכירים את זה מאוד, אתם מכירים את זה מכל פלטפורמה אחרת, כאשר מצד ימין יש לנו את רשימת המשתתפים. וכפי שאתם שמים לב, יש כאן חלוקה מאוד מעניינת, שקודם כל אני יכול לחלק אותם לקטגוריות, וגם לצבעים. לכל אחד יש תפקיד אחר, אז פה אני יודע שהיא מגיעה מ-Education, הירוקים, בוא נראה אם יש פה מישהו, אז הסגולים, זה, טוב, זה כבר משהו אחר. אוקיי, אז זה בעצם החלוקה המרכזית שיש לנו בחלון המרכזי של דיסקורד. ערוץ השרתים, ריבוע שרתים, ריבוע ערוצים, צ'אט ומשתתפים. בנקודה הזאת אני שנייה אעצור את השיתוף ולשאלות לפני שנמשיך הלאה יותר לפרקטיקה, מה שנקרא. אני אשמח לשאול. כן. כשהגדרת בצד את רשימת משתתפים, זה הגדרות שהן שלך או שאתה... או שכל אחד בעצם סיווג את עצמו בקטגוריה מסוימת, ואז בעצם אוטומטית זה עבר לקבוצה. שניהם. גם וגם? היופי בדיסקורד, והבעיה, אוקיי? שזה סוג של מורת ארנב. אתה יכול לעשות הכל. אתה יכול שהם יקבלו את התפקיד ואת הצבע עם הכניסה לשרת. אתה יכול לייצר קישור ש... אתה יודע, דיברתי עם משרד החינוך, זה לא כזה מסובך למה שלייצר קישור שכל תלמיד ייכנס לכיתה, יקבל אוטומטית רול של כיתה אחרת. אוקיי? עם צבע אחר. אם עושים שרת בית ספרי. לעומת זאת גם אפשרות, יש אפשרות שהתלמיד בוחר, שהלומד בוחר. כלומר, אני אראה לך את זה, אני אראה לך את זה אצלי. במקרה הזה, במקרה שלי למשל, אז את רואה get a role, בחרו את המרחב שהכי רלוונטי עבורכם באמצעות לחיצה על האמוג'י. ברגע שלוחצת על האמוג'י, זה נותן לך איזשהו תפקיד. אוקיי? ככה את בוחרת בעצמך איזה תפקיד את רוצה, בהתאם לכך גם נפתחים הקטגוריות. זאת אומרת, שאני יכולה להגיד שהקטגוריה של שיח הורים פתוחה רק למי שבחר בתפקיד של הורה. מי שלא הורה, לא יראה את הערוצים האלה בכלל. אוקיי? וככה אפשר גם לקיים שיח מאובטח, נגיד אפילו ברמת הצוות, למשל, של שיח צוות, למשל, לכל שרת יש גם ערוצי צוות שנסתרים מהעין הכללית ויכולים לתפק ערוץ תקשורת אחורי באותו שרת. זה לא לפי ההגדרה האישית שלי, אני לא יכולה להגדיר לעצמי משהו אחר ממה שהוגדרתי. אם אני נכנסתי ואני קוראת לעצמי הורה לצורך העניין ואני בת 12, אז מה מונע ממני להיות הורה בקבוצת הורים? זה מה שאמרת, זה הכוונה לכך שזה מדובר במורת ארנב. הכל בעצם תלוי באפיון שלנו, אוקיי? שאני עכשיו, בגדול, שום דבר. אבל את יכולה לתת, את יכולה להגיד, רק אני נותן תפקידים, אחרי שכבר דיברתי עם מישהו, את יכולה להגיד שהוא בוחר לבד. בוחר לבד זה יכול להיות שהם בוחרים קבוצות לבד, אוקיי? לגבי האמינות, אם הוא באמת הורה או לא, זה פחות מעניין אותי. ובעולמות האלה התקשורת משמעותית מאוד, בטח בעולמות הגיימינג שהתקשורת היא כזאת שאתה לא מכיר את הבן אדם, אז אתה מסתמך על מה שיש לו להביא לשולחן. אז אם מישהו עושה דבר, אם מישהו... קולטים את דברים האלה מהר, מה אני אגיד לך? קולטים את זה. יש דרך לייצר יוזרים, נגיד לכיתה מסוימת, אתה מייצר את היוזרים לנגיד 30 סטודנטים לקבוצה מסוימת. אז... אנחנו כבר קופצת לדורות ההבטחה, מה שנקרא, כי זה בהתאם לדורות ההבטחה. ליצור יוזר, האמת שלא, זה שאלה מעניינת, ברמה הטכנית זה צריך להיות אפשרי. ברמה לא טכנית, זה לפתוח יוזר כל אחד לעצמו, זה פעולה יחסית פשוטה. כלומר, once פתחת שרת, אז אין שום בעיה לשלוח להם קישור, ואז עם הפרומט לקישור, זה פשוט לבקש להוריד את האפליקציה קודם.
ולגבי, אז אני רוצה שנייה עכשיו לגשת על זה, לדבר קודם כל על הבטחת מידע, לפני שאני מגיע לפרקטיקה, כי זה נושא משמעותי. בדיסקורד יש שלושה... אתה רוצה אולי לשלוח באמת את הקישור לשרת שלך, שאנשים יבינו איך זה נראה? כן. אני אשלח, אז מה? אחלה רעיון. אז חשוב לי להדגיש את זה על הנושא של הבטחת מידע, לפני שאני אגיע עכשיו לפרקטיקה שלא משתמשים, בגלל שזה נושא באמת מאוד משמעותי, שאנחנו מתמודדים גם בהשכלה גבוהה, גם שאנחנו עומדים מול קהילת לומדים. אחד היופי של דיסקורד היא שהיא בנויה לגיימרים, ולכן יש לנו שלושה שכבות של הבטחת מידע. קודם כל ברמת המשתמש, כלומר אני יכול להגיד שאם אתה לא חבר שלי, אתה לא יכול לשלוח לי הודעות. אם אתה לא בשרת איתי, אתה לא יכול לשלוח לי הודעות. כלומר, יש אפשר להגביל מראש מי יכול ליצור איתך קשר בצורה מאוד בסיבית. ברמת הקהילה, מנהל הקהילה אני יכול להגדיר, יש לי הרבה מאוד אפשרויות של הגנה, חסימת קישורים, של ניהול קהילה, כלים לניהול קהילה שאין לי אותם במקומות אחרים. אפשרות שלישית ומאוד משמעותית זה גם אפשרות להוספת בוטים, שאנחנו תכף נגיע אליהם, שבאמצעותה למשל אני יכול לחסום מילים ספציפיות. אוקיי, אז יצא, בגלל שיש לי שרת של ילדים, אז יצא מצב שוואלה, ישבתי וכתבתי מלא מלא כללות בבוקסה, ועכשיו כל מי שיקלל, יקבל עזרה, הודעה אישית, אוטומטית, ואז הוא יקלל פעם שנייה, יקבל אותו מזרה, יקלל פעם שלישית, הבוט כבר יעיף אותו אוטומטית מהשרת, אני לא צריך לדאוג לזה. אוקיי? זה של שכבות הגנה שאפשר לייצר בנוסף לכך. אוקיי? אז אני רוצה עכשיו לדבר רגע על ה... על איך זה מתנהל בעצם, איך זה עובד, ואנחנו נשתמש בעצם בקורס שאני למדתי לגמרי בדיסקורד שנה שעברה. לפני שנמשיך, אם יש לכם שאלות, תעצרו אותי, הכל בסדר, כאילו ספייס, תקטעו, הכל טוב. אז אני רואה שיש לנו כמה שהגיעו אלינו לשרת כבר. יפה, שרון, אופר, כיף לראות אתכם. כיף, ממש כיף שהצטרפתם אלינו. אז לפני שאני רוצה להמשיך לשתף את הדיסקורד, אני רוצה רק להדגיש נקודה. אמרתי קודם שזה מאורת ארנב, אז כן, האפליקציה הזאת היא מסובכת ככל שאתם תעשו אותה מסובכת. בסדר? באותה מידה אתם יכולים להכין תבנית של study group, אוקיי? ליצור שרת בשלוש קליקים, ויש לכם פה כבר תבנית פשוטה, General, Homework Help, Session Planning, Off Topic, וערוצים קוליים. כלומר, זה כל מה שאתם צריכים כדי להקים שרת משלכם ולהזמין. מכאן העריכה של השרת והעריכה של הרולים היא כבר פחות רלוונטית. אני אגיד לכם גם למה, כי בדרך כלל, יש מישהו ש... בדרך כלל, בגלל זה אני גם נכנס לרמה הטכנית, בדרך כלל שאנחנו בקהילת של כיתה או משהו כזה, תמיד יש מישהו שמבין באפליקציה. עוד לא יצא ללמד מורה שלא היה לו מישהו בכיתה, שלא מבין בדיסקורד, שהוא לא גיימר, ותמיד זה אנשים שנכונים לעזור ולסייע בהקשר הזה. אז אני לא יכול להיכנס אתכם לאיך, אבל בואו נדבר על כמה אפשרויות. בואו נדבר על כמה אפשרויות. אתה אומר שהתהליך של להכניס דיסקורד לקורס שלי זה א', ליצור שרת, ב', לשתף את הסטודנטים בקישור, ג', למצוא את הגיימר בכיתה שהוא יהיה המנהל שרת שלי. בדיוק. מעולה. זה א'. מעולה. האמת שאתה אומר שזה יכול להיות א', ואז הוא כבר יעשה לך את הכל. אני אתן לכם רק דוגמה קטנה, באמת. לא בעולם שלכם, סבבה, אבל רק כדי לסבר את האוזן. שנה שעשיתי פעילות C ביום בבית ספר, ועשיתי את זה בשרת דיסקורד. ועשיתי פשוט שרת עם ערוץ C אחד, ומלא מלא חדרים קוליים. כי זו הייתה עבודה בקבוצות. אז כל פעם הייתה עשרות שיח, מדברים, חולקים לקבוצות. כשנגמר היום הלימודים, יצאתי להפסקת צהריים. כשחזרתי, זה לא נראה כמו שהשארתי את זה, נתתי למישהו הרשאות, אמרתי, תעשה מה שאתה רוצה. כמה ילדים בני 12, עכשיו אני, את השרת שלי, לקח לי כמה שבועות להפין, לפתח, לעצב, הם בשעתיים עשו משהו כאילו פי אלף יותר מטורף. כאילו, בלי עבודה בכלל. בסדר? אז גם דברים שאנחנו חושבים מסובכים, לא בהכרח. בגלל זה, תמצאו את הגיימר, תנו לו, תביאו לו את הצרכים שלכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה באמת לפתוח את השרת. ברגע שפתחתם את השרת, אני עכשיו אראה לכם עוד משהו. באתר של דיסקורד יש לכם
יש לכם support. בסופורט יש לכם באמת, זה אחד האתרים הכי מפורטים שאני ראיתי, בהקשר של גם מהודעות, כל מה שאתם רוצים, ויש גם כאן אפילו גם חלק מיהודי להורים, אוקיי? אז באתר של דיסקורד באמת, כל דבר שאתם רוצים ללמוד, יש לכם באמת פה באמת בצורה מאוד מאוד מסודרת, אוקיי? אם זה adding emojis, כל דבר יש לכם צילומי מסך, אז ברמה הטכנית, כדי ללמוד איך להשתמש בדיסקורד, יש לכם שתי דרכים, שלושה. אחד, לשחק בעצמכם, שתיים, לעבור מול האתר, שלוש, לבקש מילד סלש גיימר שלמד אתכם. משהו שחשוב, ואני אדגיש שוב בדיסקורד את ההיבט הזה של rabbit hole. כשאנחנו מסתכלים על, כשאתם מסתכלים כאן אתם לא רואים, אבל אני רוצה להראות לכם למשל את הקטגוריה הזאת. קטגוריה שנקראת פורטנייט EDU, היא הייתה חלק מקורס שלימדתי. שנה שעברה לימדתי קורס, חלק, אחד השתלמות שלימדתי, השתלמות של ללמד כמו גיימר עם פורטנייט קריאייטיב. קורס פיתוח למקצועי מורים, שבו עשינו שימוש בפורטנייט קריאייטיב, כדי לצרכי למידה, לצרכי מסלול ערכה חלופית. והסביבת הלמידה שלנו הייתה כאן. אז למשל כאן היו מאגרי המידע. אוקיי, אז הדף הזה הוא דף סטטי. אתם רואים שזה נראה שאני יכול להגיב למטה, אבל אם אני, אבל משתמשים אחרים, זה בגלל שאני אדמין, למשתמשים אחרים אין אפשרות להגיב לערוצים האלה. כשיש כאן משאבי למידה, אז יש כאן אפשרות לכל הכישורים, ערכי שיעור, וככה אני יכול לייצר קטגוריה של דפים סטטיים, שבעצם מאפשרים את התוכן. בנוסף לכך, היה גם קטגוריה נוספת של הקורס, שבו התנהל השיח עם ערוץ, למשל, להגשת מטלות. אוקיי? ובהקשר הזה למשל, הגשת המטלות נהיית הרבה יותר פשוטה, כי אתה יכול לייצר לאוטומציה. אחד המטלות שהם היו צריכים להגיש, היה מטלת הפיקסל ארט. היו צריכים לייצר ציור של פיקסל ארט. אתם יודעים מה זה פיקסל ארט? כן? אז תכף תראו. הם היו צריכים לייצר אמונות פיקסל ארט, אז בשביל זה... אוי, סליחה. אז בשביל זה למשל, יש לי פה בוט שנקרא מישיש, מיסקס, בכל פעם, תלמיד, אחד המורים רצה להשלים את המטלה שלו, כל מה שהוא צריך לעשות זה לחוץ את השם של המטלה, והוא מקבל הודעה פרטית עם הסרטון והמצגת וההוראות, עם סרטון הדרכה והמצגת, גם ההגשה יכולה להתבצע בצורה אוטומלית, כלומר אפשר גם להעלות קבצים, ואני יכול לסמן התבוצע אצלי, כל הדברים האלה אפשר לבצע אוטומציות, באמצעות שימושי אפליקציות צד שלישי, כמו זאפייר למשל, שזה אפליקציות שמצאות אוטומציה. או למשל, עוד אפשרות למשל שאני יכול לייצר, זה כפי שאתם רואים, רשמתי פקודה של לינקס. ברגע שאני לוחץ על לינקס, אני מקבל הודעה פרטית, לינקס זה קישורים, ואז כל המורים יכולים בעצם לראות, נסת מחדש, לקבל דף עם כל הכישורים של הקורס, עם ההקלטות, עם המצגות, עם כל מה שהם צריכים מהקורס, שהוא תמיד זמין להם. כך שגם בזמן הקורס וגם לאחריו, כל התכנים של הקורס, אני לא צריך להעלות אותם. הם נמצאים במאגר למידה, אבל אם לומד רוצה לגשת אליהם, אני מראש יכול להכווין שהגישה אליהם תהיה הכי קלה. אוקיי? אם אני יודע אם יש משהו שצריכים, אז הוא יכול לחשוב פקודה, והכל מבצע מראש, בין אם זה בהודעה פרטית, או בין אם זה לכולם. אוקיי? זה מה שאני יכול להחליט עליו. בנוסף, אפשר גם להעלות מטלות, ומה שנקרא... סליחה שאני קוטעת, זה באמצעות בוט או באמצעות... לא הבנתי איך אתה עושה את זה, זה אתר? אז אני אראה לכם בדיוק. אז... אני אראה לכם, יש לכם איפה... אני לא בשר. אם תראי פה, יש לי קטגוריה של בוטים. אוקיי? אז לכל בוט יש שימוש. בסדר? אז זה הבוט, אני כרגע משתמש בבוט הזה. טיקטו למשל, מאפשר פנייה אנונימית. אם יש רוצה לפנות אליי באופן אנונימי, כמו בתמיכה טכנית, הוא פותח כרטיס, אז זה לא אותו מובן, אפשר לפתוח כרטיס מולי, אם זה נגיד מול מתרגל לצורך העניין, אם זה כיתה של מרצה ומתרגלים, אז אפשר לפתוח כרטיס מול מתרגל, בין אם זה לערעור על מבחן, בין אם זה לפגישה אישית או משהו כזה, וזה משהו ואז נפתח ערוץ שיח סודי רק לך ול... למי שפתח את הפנייה בהקשר הזה. זה בוטים שקיימים איפשהו, ואתה משתמש בהם או אתה ייצרת אותם? לא, אני חושב אנחנו הולכים לראות אותם. My servers. ככה זה נראה בעצם. ככה מי ש...
נראה, ככה מ-6 נראה מאחורי הקלעים. אז אם אני רוצה למשל custom commands, הנה, דיברנו קודם על תפקידים, אז reaction roles. אני יכול, כאן אני יכול להגיד, אני אכתב הודעה, ולפי ההודעה, לפי ההודעה, אני יכול לבחור איזה תפקיד יהיה להם. אני יכול עכשיו לעשות פקודות, הנה, פקודות למשל כאלה. אוקיי? אז links, notes, אוקיי? אם למשל, אני ביקשתי בכל המורים שלי, שיקלידו את הפקודה קורס, כדי שיקבלו את התפקיד של לומדים בקורס שלי, ואז יפתח להם הקטגוריה. ואם מישהו לא מהקורס יפתח לו, יכול להיות, זה קרה. אז קרה שאיזה ילד אחד נפתח, פתח את זה כדי לראות מה קורה, אמר מה, מה אני עושה פה, וסגר את זה חזרה. אבל במקרה הזה, במקום לוחץ על אמוג'י, כאן יכולים להחליט, אני בפקודה, כי ההבדל הוא למשל שבאמוג'י כולם רואים את האפשרות בחירה. כאן, אם אתה לא יודע שאתה צריך להקליט את הפקודה, אז כנראה שאתה לא תדע. אוקיי? אז ככה זה נראה מאחורי הקלעים. בסדר? בהקשר הזה, שיש גם אפשרות למשחקיות, ללידרבורד, לכל מיני כאלה. שזה מאוד משמעות. איפה אני מפעיל את הפקודה הזאת? נגיד אני רוצה את הכישורים. אמרת, אני יכול בפקודת לינקס לקבל את כל הכישורים. אז הנה, יש לי כאן custom commands. אתה רואה מצד שמאל? כן. וזה לינקס. אז בוא נעשה אחד חדש, בסדר? בוא נעשה אחד חדש. יש לנו טמפלטים שאני יכול, אם זה פקודת טקסט, אם זה רול או מתקדם. אוקיי? בוא נלך לאחד ישר. בוא נלך ללינקס בעצם. אוקיי, אז אתה רואה, אין לי טמפלט. מה הפקודה? אני מסמן את הפקודה. כאן אני צריך לבחור האם הוא נותן, מה יקרה? הבוט שולח בערוץ, או הבוט מגיב? אני פה רשמתי שהוא מגיב בפרטי. זאת אומרת, לא בערוץ הזה, פה הטקסט. אני יכול להוסיף עוד איזושהי פעולה. יש לי פה הרבה, כל מיני סטינגס שאני יכול לשנות. command descriptions, cool down. לך שאני עוצרת, אני עדיין לא מבינה. יש איזשהו מאגר של בוטים שאתה מפה בוחר, או שאתה מייצר? כן. אנחנו לא מפתחים שום דבר, לא נוגעים בשום דבר. אבל איך אני אמורה לדעת? הכל מגיע מוכן מראש. אוקיי, איך אני אמורה לדעת מה תפקידו של כל בוט? כדי לבחור אני צריכה להכיר. אז יש מאגרי חיפוש של בוטים, שבכל אחד אומר לך מה הוא עושה. יש כמה בוטים שהם כאילו המי שיש למשל, שהם הכי מומלצים. רגע, איך אני יכול לשתף מסך? אני עכשיו משתף מסך, אני מסתכל על אני רוצה לראות את המאגר חיפוש של הבוטים. אבל פשוט. אם אני עכשיו, אני יודע שיש לך פקודת לינקס בסרוור שלך, איך אני מפעיל אותה, איך אני משתמש בה? מה שאתה רואה שאני כתבתי למעלה? אני כותב סימן קריאה לינקס? כן. אוקיי, ועכשיו איפה... אבל לך אין את הרול הנכון, אוקיי? אני לא הגדרתי לך את הרול הנכון, אוקיי? אוקיי, אז אני לא יכול להשתמש בשירות. אתה כן יכול, תכף יהיה לך. ברגע שאתה הפך לירוק, אתה תן לך. אני פשוט, כמו שאמרנו, דיברנו על... אני פשוט עברתי את זה לידני. אתה לך אישור כדי ש... בגלל זה, אבל כמובן שאתה יכול לעשות את זה גם אופן אוטומטי. אז בוא תנסה עכשיו. רגע. טוב, לא, אני לא עקב את ה... אבל אתה אומר, בעיקרון, אם יש יתרון לנכון, אני כותב לינקס ואני מקבל... תשובה אוטומטית. כן, אתה מקום להודעה פרטית. רגע, אתה משתף מסך עכשיו? כן. רגע, יש לי פה את מי ש... כן. אז הנה, אתה קיבלת את זה בהודעה פרטית. אז בהודעה פרטית, מי שש הזה ענה לי, הנה קישור לדף שמרכז את כל הזה. אוקיי, סבבה. כן, ובאותה מידה גם אתה יכול להחליט שזה יהיה בערוץ הראשי, בהודעה פרטית, זה לבחירת, זה הכל ניתן לשליטה, בגלל זה אמרתי שזה קצת מורת ארנב, ולגבי הבוטים, יש לנו איזה 5-6 בוטים שהם המרכזיים, אתם לא צריכים לדעת יותר מזה, כלומר, מי שיש, זה המדר בהקשר של מה שאמרת, מי שש זה השם היחידי שצריך להכיר, אוקיי? אבל למשל, יש לך מנועי חיפוש, שאתה יכול לחפש דיסק אוטבורד בגוגל, ויש לך מנועי חיפוש של, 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 של בוטים, שבעצם מספר לך מה כל אחד אומר עם יוזר פידבק. אוקיי, אז אף אחד לא נידרש לעולם לפתח בוט בעצמו. אוקיי.
אגב, אוקיי? זה תומך כן. בשפות שונות, או שזה רק באנגלית? אבל אתה בעברית, זאת אומרת, אני יכול לכתוב בעברית. אני יכול, אם את רוצה שהמסך, אם הכוונה שזה יהיה באנגלית, אז פשוט תרגום, קליק ימני ותרגום לעברית. אוקיי, קליק ימני תרגום לעברית פשוט, אוקיי? רגע, אם אפשר רק בהרשאות, יש לך שם אסור ומותר. מה אסור ומותר? היה מקודם בנד ועליו. כן, עכשיו אני לא יודע למה עשיתי תרגום לעברית, אבל... איך אני משנה את זה? תפקידים... זה אומר, זאת אומרת שאם אני רוצה שיש מישהו שיש לו תפקיד מסוים, לא יוכל לשלוח את הפקודה הזאת. זאת אומרת, אם יש מישהו שתפקיד של ילד, הוא לא יכול לשלוח את הפקודה של קורס, שלי מצטרף לקורס שלי, מצטרף לי לתור כאילו לומד בקורס, כי הוא מוגדר כילד. אוקיי? אז יש לי אפשרות ככה לשחק עם זה, כדי מה שנקרא to fine tune it. בסדר? אבל אנחנו מדברים עדיין בהגדרות קצת יותר כלליות. אוקיי? אני רוצה להראות לכם, לקראת סיום, אני רוצה להראות לכם רק דוגמה לשרת שנקרא Study Together. Study Together זה שרת שראינו מקודם, לא, זה לא השיתוף שרציתי. Study Together זה שרת שכפי שאתם רואים, יש לו פה עכשיו אונליין, יש לו 34,000 חברים, 35,000 חברים, כרגע נמצאים בשרת לייב, 700 אנשים ב-170 חדרים. Study Together זה פורמט של למידה משותפת, שפועלת בשיטת פומודורו. זאת אומרת שלומדים 25 דקות ואז לוקחים 5 דקות הפסקה. השרת הזה, כפי שאתם רואים, עשרות אלפי אנשים, השרת, שרתי דיסקורד הכי גדולים מגיעים כבר למיליון איש. אוקיי, אז אין לכם מה לחשוש לגבי תשתית טכנית, זה לא יקרוס, הכל בסדר. ואתם רואים שיש לנו פה כל מיני חדרים שבעצם אני יכול להצטרף לכל חדר וללמוד, כל אחד לומד בעצמו לבד, ויש לנו, אתם רואים, סוגי חדרים, חדר של מצלמה או סקרין שייר, חדרי מוזיקה, 25 דקות פומודורו, 50 דקות פומודורו. וכאן לפי זה אתה גם יכול לבחור את החדרים שלך. אתם רואים כמו בחון מקודם, כאן לפי האמוג'י, אני יכול לבחור מה אני רוצה עכשיו. ללמוד עם מוזיקה, אני רוצה 25 דקות, כל זה, ואז להצטרף לחדר, וכאן כל 25 דקות, יש כאן איזשהו טיימר גם, צריך להיות איזשהו טיימר גם, שרץ, ואז כל 25 דקות אנחנו מקבלים עוד חיווי, יוצאים להפסקה. יש פה עכשיו הרבה מאוד חדרים, הרבה מאוד אנשים, שבעצם לומדים ביחד. המהות של הקהילה הזאת, למשל, זה מרחב תקשורת אסינכרוני, שבו אנחנו לומדים במשותף, לומדים במשותף, אבל לא ביחד. זאת אומרת שכל אחד לומד לעצמו, וכל אחד בעצם שומר על האחר, לשמור עליו ללמוד בהקשר הזה. זה למשל פורמט מעולה שיכול להתאים למוסדות להשכלה גבוהה, כמרחב שקיים תמיד, ומאפשר לסטודנטים להיפגש בזמן הפנוי ללמוד בקבוצות, או לבד, להתקדם בקצב שלהם, לייצר להם אינטראקציות למידה וגישה למאגרים בקלות, אוקיי? ולייצר איזשהו מרחב דיגיטלי שמנצל באמת את כל היתרונות שיש לפלטפורמה כזאת להציע, כדי למקסם את היכולת שלנו כמובילי למידה, לייצר אינגייג'מנט בין התלמידים, בין אדם לבין התוכן, וגם את האפקטיביות של תהליך הקנייה כולו בעצם, באמצעות יצירת תקשורת רב גונית, בין אם זה טקסטואלית, בין אם זה קולית, בין אם זה ויזואלית, שמשולבת גם בהרבה מאוד עזרים של ממושחקים וגם בוטים. ממושחקים הכוונה לצבעים ולקטגוריות, אפשר גם קבוצות באותה מידה. יש לי שאלה, אז בעצם הפלטפורמה הזאת היא גם מאפשרת להעלות תכנים, כמו שאמרת בהתחלה, וידאו ודברים כאלה, כמו למשל אפליקציות של יוניטי ואנריל, אתה פשוט מעלה את זה ומשתף, אתה יכול לשתף, זה אינטראקטיבי. אז בוואטסאפ אתה יכול לשתף כל קובץ עד 25 מגבייט, בדיסקורד המגבלה היא 100. אוקיי? אלא אם כן אתה קונה נייטרו, ואז אתה יכול לשתף יותר. בהקשר הזה, מה שאני עושה, זה בדרך כלל מעמיס את הכל על תיקייה בדרייב, אוקיי? ובמקום לשתף לשם, משתף קישורים. למשל, אני אראה לך, כמו שעשיתי כאן למשל, אז כאן יש מדריכים, מדריכים למשל, אז במקום להעמיס את המדריכים, פשוט יש כאן ערוץ סטטי עם קישורים.
את יכולה לעלות קבצים, קבצים כמובן, ולשתף אותם. את יכולה גם, את יודעת, כמו שהיה פקודה שקיבלו את הקישור, אפשר בפקודה גם לקבל קובץ. באותה מידה. אבל אני חושב שכל היחסון עצמו, בלי קשר ל-LMS, גם במודל, יחסון צריך להיות חיצוני. אוקיי, אבל, ואז נגיד אם אני עושה איזה משהו שהוא לא ענק במיוחד, אז הוא מריץ את זה? כלומר, כן, זה יכול להריץ... מה זה להריץ? מה הכוונה להריץ? להריץ את הקובץ, כאילו כדי שכולם... אם זה סרטון, אם זה סרטון מדיה, אז כן. אם זה מדיה, סרטון, אז כן, אבל משחק או משהו כזה, לא. זה אפליקציה מסרים, כלומר, באותה מידה, גם שתשלח קובץ בוואטסאפ, הוא יראה אותו כקובץ, כמסמך. הוא לא יוכל להריץ, לפתוח את זה ולראות, כלומר, כולם לא יוכלו לראות באותו רגע את ה... שוב, תלוי מה את משתפת. אנחנו מדברים על קבצי מדיה, סרטונים, מסמכים, תמונות וכאלה. אם אני עכשיו אשתף אותך קובץ הפעלה לאפליקציה, אוקיי? האפליקציה לא תפעל בתוך הדיסקורד. הוא יוריד לך את האפליקציה לפלאפון, ואז הוא יבקש להפעיל את האפליקציה. אוקיי. אבל אם את רוצה לעשות דמו, אז את יכולה לעשות שיתוף מסך בזמן שאת משחקת, וזה בעצם השימוש המקורי בדיסקורד, נכון? זאת אומרת, גיימרים שעושים שיתוף מסך בזמן שהם משחקים. אז גם זה וגם זה, ואחד היתרונות בהקשר הזה, הוא שכולם יכולים לשתף מסך, בסדר? בו זמנית. אני, כשעברתי את הקורס, שלמדתי את הקורס פורטנייט, כל המורים, אז קודם כל טכנית, אני לא יכול ללמד פורטנייט, ללמד קורסים עם פורטנייט ומיינקראפט בזום, כי אני לא יכול לשתף מיינקראפט בזום, אוקיי? דיסקורד נועדה לצרכים הללו. ולכן היא הרבה יותר הגיוני לעבוד דרך דיסקורד, שאתה יכול לשתמשים משחקים כאלה. היופי הוא שכל אחד יכול לשתף מסך. אז אם אני מסביר משהו ומשחרר את המורים לתרגל להתנסות בעולם המיינקראפט, אני יכול לעבור מאחד לאחד, משיתוף לשיתוף, בו זמנית, בזמן שכולם שומעים אותי את מה שאני אומר לו ואת העצות שנותן לו, וליישם אותם. ואז אני יכול להגיד, רגע, חברים, חברים, בואו שנייה, בואו תראו את שנייה את יובל מה הוא עושה, ואז כולם יכולים להצטרף לחדר של יובל, לראות מה יובל עושה. לשיתוף של יובל. זה יתרון מאוד מאוד משמעותי ביחס לזום בעיניי, שמאפשר באמת תקשורת אמיתית, אפילו במקומות האלה של, של, של רגע נתקעתי, מה אני עושה עכשיו כזה, ואז במקום שמנסים לחש מה הוא רואה, שתפו מסך, שניים, שני אנשים. אוקיי? כן, מה, אנחנו מקווים לסוף הזמן שלנו, אז אני אשמח לשאלות לפני שאני אסכם. לי יש שאלה לגבי ההיררכיות של הדברים, זה עוד קצת מבלבל אותי, אני מתנצלת. נגיד שאני גמור. מרצה ויש לי 5 קורסים שאני מלמדת בהם, ובכל קורס יש 10 נושאים. איך אני מארגנת את זה? אז יש שרת שנקרא נגיד הקורסים של שרון, ואז אני עושה 5 כאילו שיחות שכל אחת היא לקורס, אני כאילו לא ברור לי, שמעתי מקודם, שמעתי מקודם. בסוף כל שיחה אני יכולה לייצר שיחות משנה, או איך אני מחלקת את זה? כאילו, תחסר לי תיקיות במרכאות. את מדברת על אפיון, אוקיי? כשאני אמרתי מקודם, סיפרתי לילדים שבנו את השרת הזה תוך שעתיים, לא התייחסתי רק לרמה הטכנית. הם אפיינו אותו למה שהם צריכים, ברמה שיש כאילו חדרים למשחק הפורטנייט, ומעל זה קטגוריה למורים, חדר מורים שהם יוכלו לשוחח. מה הכי טוב, זה מה הכי טוב לך. זאת אומרת, שיש לך מצד אחד אפשרות להגיד, אני רוצה שרת אחד, לא בא לי מלא שרתים, כל סטודנט מכל קורס יקבל רול, תפקיד, ואז הוא הכיר את הקטגוריה של הקורס שלו. או לחילופין, הוא אומר, אני רוצה שרת לכל קורס, לא זה, ואז לחלק. זאת אומרת, התהליך האפיון פה הוא תלוי אך ורק בך לפי מה שנוח לך. אוקיי, זאת אומרת, את צריכה באיזשהו מקום לשבת לחשוב מה נוח לך. לי נוח שהכל אצלי באותו שרת. אבל זה מייצר סיבוכים עם רולים והגדרות, שזה לא יראה את זה וזה לא יראה את זה. אוקיי? אז בפעמים אתה פשוט לפתוח שרת לכל קורס, ולא לסבך את זה. איך זה יעבוד ואיך זה זה, זה משהו, זה בדיוק התהליך שלפני שאנחנו מתיישבים לעשות שרת, אנחנו רוצים לשבת לכתוב. תמיד לפני שאני בונה שרת או משהו כזה, אני פשוט יושב לכתוב, שתי דברים. מה הפלואו, אוקיי? מה הסדר כניסה שאני רוצה שבעלם ייכנס לשרת? כפי שאתם רואים אצלי, יש איזשהו פלואו שלוקח אותם, שלוקח... נתקע לי המסך לרגע. נתקע לי המחשב לרגע, סליחה. טוב, סליחו לי, נתקע לי שלי המחשב לרגע. לי יש למשל פלואו שאומר שקודם כל תעבור על החוקים, אוקיי? לאחר מכן תבחרו תפקיד, ואחרי שעשיתם את הדברים האלה, תוכלו להצטרף לשרת.
אבל עד שלא השארת לי שקראת את החוקים, אני לא אתן לך להצטרף לשרת שלי. דבר שני שאנחנו רוצים לכתוב זה רולים. מה התפקידים שאנחנו רוצים? ולפי זה יש לנו בסטינגס, roles and permissions, ואז אנחנו מגדירים. ב-roles and permissions, שוב, הכל פה מאוד מאוד מורכב, ולכן נשאר בבייסיק. אנחנו נשארים תמיד בבייסיק. כי אנחנו יכולים להיכנס תמיד למורות ארנב של אם הערוץ הזה, אז הוא לא מדבר, ואז אם... לא לקומות האלה, לא לקס למקומות האלה. Keep it simple. יש לכם תפקיד של עוזר הוראה, מעולה, תקנו לו תפקיד של עוזר הוראה. בגלל זה אני חוזר, בכל כיתה יש את מישהו שמבין בזה, והוא ישמח לסייע לכם. מה שחשוב שאתם תבינו את הקונספט מאחורי. רק ככה, שאלת המשך לשאלה של שרון, זאת אומרת, שוב, אם אני מלמד שלושה קורסים, אז אני יכול או שיהיה לי שרת אחד, ואז נניח אני עושה קטגוריה לכל קורס, או שלושה שרתים נפרדים, נכון? נכון. אבל אם אני עושה שרת אחד, אז זה אומר שמי שיצטרף לשרת, הוא יכול בעצם לראות את הקטגוריות ואת הערוצים של הקורסים האחרים גם, נכון? זאת אומרת, אם רק אני... רק אם אני בוחר את זה. זאת אומרת, אני יכול לבחור עכשיו מה יקרה. הוא נכנס לשרת, הוא לא רואה כלום. אני יכול לבחור, אם אני רוצה שיוכנס לשרת. במקרה שלי... הוא נכנס לשרת, מה אתה אומר, איזה קורס אתה? במקרה שלי, נכנסים לשרת, אתה לא רואה שום ערוץ חוץ מערוץ חוקים. אוקיי? אחרי שיש את החוקים, זה נפתח לך. באותה מידה, כמו שאתה רואה, למשל, אני אעשה... שנייה. כמו שאתה רואה שכאן, בצלי, זה לא השאר נכון, אתה רואה שכאן אצלי בוחרים בין חינוך, הורות וגיימרים, אז כל, בכניסה לשרת, כל סטודנט שנכנס יכול לבחור איזה קורס הוא. ואפשר גם לבחור כמה קורסים במקביל. הקטגוריות יכולות להיות חשופות בהתאם להרשאה. זאת אומרת, רק מי שהוא בקטגוריות הורות, יראה את ערוצי השיח שקשורים להורות. אנשים שהם לא הורים, לא ידעו שזה שם בכלל. ככה אתה מוודא שכל סטודנט בעצמי חשוף, זה לא רק עניין של חשיפה והבטחת מידע, זה גם עניין של עומס. אם אני החלטתי שרוצה שכל הקורסים שלי יהיו במקום אחד, אז זו החלטה שנובעת מהשיקול שלי, אוקיי? מהנוחות שלי. כשאני מוסיף עכשיו, שרתי מיליון ערוצים שלא רלוונטי, ש-80% מהם לא רלוונטיים למשתתף, זה יוצר דיסנגייג'מנט. אז בגלל זה אנחנו רוצים לשמור על זה נקי, נשמור על התוכן, מה שרלוונטי לו. אם אני, אם אני עושה פעולה שהיא עבורית בשביל הנוחיות שלי, זה לא צריך להיות לבוא על חשבון הנוחיות של המשתמש. אוקיי, אבל אם אני מתחיל, אז נשמע לי שיותר פשוט לי כן. ליצור סרבר נפרד לכל קורס, כן. ולא להתחיל לבנות בוטים שינתבו אנשים לפי הבחירות שלהם. אני חושב שאני אני חושב שזה מומלץ. אבל אולי לקורס אחד עם כמה קבוצות, זה דווקא אולי רלוונטי שהם יוכלו לנוע ולראות דיונים גם בקבוצות, נגיד... כן, בתוך הקורס, נגיד יש לי קורס במתמטיקה דיסקרטית, שלוש קבוצות, אז כדאי לי אולי על אותו שרת ולפרק לשלוש קבוצות, והם כן יוכלו לעבור להיות בכיתה שלהם, אבל גם לראות מה קורה בכיתות אחרות, אולי ילמדו גם שם דברים. בדיוק, אז הם יכולים לעשות גם את התרגילים של התרגל שלהם, וגם את התרגילים של הקבוצות האחרות כדי להתכונן למבחן. כן. יש לי שאלה בהקשר לזה, אם אפשר, בהמשך לשאלות ששאלתם. כמובן. אני מבינה, הרי כשאנחנו למשל מייצרים, אם אני אסתכל במחשב, אז יש לנו תיקיות, ובתוך התיקיות יש קבצים, ויש איזשהו סוף לעץ הזה. כאן יש איזשהו סוף לעץ הזה, כאילו תת של תת. לא הבנתי. כשאני נכנסת, למשל, אתה אומר, יש שרת, ובתוך השרת יש קבוצות, ובתוך כל קבוצה אני יכולה לעשות נושאים, ובתוך כל נושאים אני יכולה לעשות... איפה זה נעצר? אז לא, בוא נגדיר. אני אשתף מחדש, שאלה מצוינת. יש לי חלוקה לשני דברים, קטגוריות וערוצים. קטגוריות זה אלה שאני יכול לפתוח ולסגור, בכל קטגוריה יש ערוצים. הערוצים האלה יכולים להיות ערוצי שיח, טקסטואלים, כפי שאתם רואים כאן, או ערוצים קוליים, או וידאו. אין מגבלה לכמות ערוצים שאני יכול לשים, פחות או יותר, אוקיי? קטגוריות, אני יכול להחליט לפי איזה קטגוריות שאני רוצה. קטגוריות יכולות להיות לפי פרקים מתוכנית הלימודים. יש לי מורה שנתנה דווקא יצאה ממש מעניינת, שהיא כל שבוע, כל חודש, פותחת קטגוריה נוספת, ואז יש בעצם טיימליין של הלמידה. כלומר, התלמידים שלה יכולים לחזור אחורה לדעת מה הם למדו בפרק הזה, וכל פעם שמתחילים פרק חדש, היא פותחת קטגוריה חדשה. למשל, אז זה גם אפשרות. אז אני חושב שהדרך הכי טובה להתחיל, היא קודם כל להתחיל,
באופן הכי פשוט, זה באמת, כמו שישי אמר, קבוצה שרת לכל כיתה, להתנסות, ומשם להתמקצע, ולהתעמק בזה יותר ויותר. זאת אומרת שאנחנו מתחילים בשימוש הפשוט ביותר, במובן של קבוצת וואטסאפ, פשוט מרובת ערוצי שיח, אוקיי? עם אפשרות לכך שתלמידים בקורסים יוכלו להיפגש ולעשות, ללמוד ביחד, אם יש מתרגלים, אז מתרגל, אפשר לעשות, אני למשל, הסיבה שלי שרת אחד, כי אני עצמאי, זה העסק שלי, אני מעדיף שהכל אצלי מורכז אחד, ולא במקומות אחרים, ככה אני יכול לעשות שעת קבלה. למשל, בתקופות יותר עמוסות, הייתי עושה, של קורסים, הייתי עושה בשעת קבלה פעם בשבוע, הייתי מחכה בחדר קולי, ואיזה מורה היה מצטרף אליי, מי שהיה רוצה. אז זה גם משהו שמתרגל יכול לעשות, למשל. בטח בתקופה של למידה מרחוק, זומים ועניינים, קורונה, אז זה גם אפשרות. אז רק לסכם את הפשטות, ההיררכיה זה דיסקורד, שרת, קטגוריה, ערוץ, הודעה. בדיוק. ולגבי להתחיל זה להוריד דיסקורד, לפתוח שרת, ולבדוק בכיתה שלכם מי הוא הגיימר. כן, וללכת עם השרת, הטמפלייט של סטאדי גרופ, שזה כבר כן. רוצה לנו... ואני רוצה להראות לכם איך עושים את זה באמת, אז פשוט כל מה שצריכים לעשות זה, יש לכם פה בערוץ של השרתים את הכפתור הפלוס, יש לכם פה עוד טמפלטים לצומם שלכם, עוד טמפלטים שאתם רוצים, יש לכם פה סטאדי גרופ, וכאן לכם ולחברים שלכם, או for a club or community, ברגע שלחצתם, תוכלו גם להוסיף תמונה, שרת לדוגמה, לוחץ על create, והוא יצא לבוא את השרת. מכאן יכול לחץ על invite your friend, personalize, או כבר להתחיל לעבוד. כפי שאתם רואים, בגלל שמדובר באפליקציה של גברים, הכל מאוד מזמין אותך, הוא ישר אומר לך מה אתה יכול לעשות איתו. תמיד תסתכלו על המסך לראות מה האפשרויות שלכם, כי אתם רואים שפה הוא כבר אומר לכם, הנה, בנית השרת, הנה הצעד הבא כבר. הוא מנתן לכם את זה מול העיניים, אבל אם אנחנו לא נראה את המודעות שהמסך צריך לתת לנו את המידע הזה, ונדמה לחפש אותו, אז אנחנו לא נראה אותו. אוקיי? אז שאלות אחרונות לסיום, זה היה לי מאוד מעניין. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה לכם שירחתם אותי. אני מקווה שסקירה של דיסקורד כמרחב למידה סינכרוני, על אף מורכבותו, המחיש את הפוטנציאל בפיצוח של אפליקציות מעולם הגיימינג לעולם החינוך וההשכלה הגבוהה. אם יש לכם איזשהו רצון לעשות שימוש, להטמיע, להיעזר, מרגישו חופשי ליצור איתי קשר בהמשך, אני אשאיר כאן את המייל שלי שתוכלו לדבר איתי. כאמור, אני זמין לשירותכם, ותודה רבה שהזמנתם אותי, היה לי ממש מקסים להיות איתכם היום.